יש המון אשמה של זה לא בסדר לחיות, זה לא בסדר לחייך. אני פחדתי לשמוע מוזיקה. הרגשתי שכאילו זה לא בסדר לשמוע מוזיקה אפילו. המקום הזה נתן לי כאילו המון... את ההפך. בסדר לחייך. דוקטור ליה נאור ומתנדבים רבים נוספים הקימו מרחב מרפא לניצולי הטבח ברעים. חבר'ה צעירים שחוו גיהנום ואולי חזרו שלמים בגוף אבל פצועים מאוד בנפש, מקבלים כאן מקום לפרוק, להירגע ואולי לפגוש עוד חבר'ה ששרדו יחד איתם. ב8 לאוקטובר, בתוך החוסר אונים המטורף שהיינו בו, איכשהו הבנתי שיש אוכלוסייה שלמה במדינת ישראל, שיש צורך עצום, שעברו טרגדיה איומה ולא מקבלת מענה. ב9 כבר פתחנו את מרחב מרפא, שבעצם המטרה היא לנסות כמה שיותר לתת מעטפת ראשונית, כמו חדר מיון נפשי, לכל מי שעובר את הטראומה הזאת, כדי לא לפתח בעתיד פוסט-טראומה. אני כרגע לא מרגישה בטוחה בגוף שלי אפילו, כאילו כל דבר מפחיד, מרתיע, מערער אותי. לא הלכתי לשירותים לבד, לא הלכתי למקלחת לבד. כל הלילה הייתי מתעוררת לבדוק שהכל נעול, שהכל סגור. אם מישהו דופק בדלת, זה כל הלב שלי על הרצפה. וחרדה קיומית. זה לסרוק כל בן אדם ברחוב, כאילו, ולהסתכל על בניינים, לראות שאף אחד לא יסתכל עליך מלמעלה. ואז סיפרו לי שיש בחוות רונית איזשהו מקום עם מלא מטפלים ושכדאי לבוא. אנחנו אומרים להם, ברוכים הבאים, אתם הבוס, תיכנסו לכאן, תירגעו קודם כל, שהמערכת תירגע. יש פה כל כך הרבה אופציות טיפוליות ומרחבים ליצירה, לביטוי, לחיבור. מתחיל כבר בבוקר לפניך לך על כל החסד והאמת חרש את יש לי אפשרות להביא את הכל. אני מרגיש שיש במקום הזה הכלה. המרחב פה בטוח. אתה מרגיש שכאילו אתה יכול לפתוח את הלב שלך. אתה קם מהטיפול כאילו אתה בן אדם חדש. כמעט כל מי שפה זה אנשים כמון שגם היו במסיבה וגם חוו כל אחד את הטראומה שלו. ולא צריך תמיד כאילו לדבר, אתה מבין בעיניים ובחיבוק כאילו בדברים הכי קטנים. היו לי פה לא מעט פעמים שהיה לי התקפי חרדה או בכי או כעס או פשוט שאתה מרגיש שאתה יכול ליפול על איזה כרית ושנייה לנשון, כאילו זה מרגיש ככה בכל פן פה. קיבלנו כמעט 2,000 מהשורדים כבר, שעוברים ומקבלים את המעטפת של גוף, נפש ורוח כדי להירפא. ואיך אמרה לי בחורה שניגשה אלינו בישיבת צוות שלשום, את הגוף שלי קיבלתי במתנה ב7 לאוקטובר, היום קיבלתי במתנה את הנפש שלי. מתוך השם